אומר הרמח"ל, אם בא הקדוש ברוך הוא ואמר, בראתי יצר רע באדם, יש רק תרופה אחת, בראתי לא תורת ולין, הרופא הגדול שברא את היצר הרע, זה לא הרופא שמצא עכשיו תרופה לנגיף כי הוא חקר. זה אותו אחד שיצר אותו, אומר לך, תשמע, אני יצרתי אותו, ואני אומר לך מה התרופה שלו. רק זה, אין אחר. אז תיתן לו מחשב, ותיתן לו מתנס, ותיקח אותו לטיול, ותיתן לו ארטיק, תיתן לו במבה, תיתן לו בומבה, תיתן לו לפה, תיתן לו כפה. לא יעזור לך כלום. יש רק דבר אחד שעליו חתם הקדוש ברוך הוא, חותמת של מועדון מכון הבריאות העולמי, לא העולמי, זה שברא את העולם. הוא חותם, אומר, אני עשיתי אותו, ואני אומר לך, זה התרופה שלו. מה תנסה? כמה טיפש אתה צריך להיות לנסות משהו אחר? רבותיי, כולנו מלאים במידות רעות, במידות נוראות ואכזריות. יש כאלה שאנחנו לא יודעים עליהם, שמתפרצים בר מינן בזמנים שאתה פתאום נבהל מעצמך. בואי נה, אני ממש מטורף. תדע לך, אם אתה לא תלמד תורה, אם אתה לא תתחזק, אם אתה לא תתפוס את עצמך לידיים, אם אתה לא תתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לך כוח לנצח אותו, כי הגמרא אומרת, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, על הפסוק, צופה רשע לצדיק ומבקש אמיתו, אדוני לא יעצבנו בידו, לא ירשיענו בישפטו. אומרת הגמרא, צופה רשע לצדיק זה יצר הרע, שזה הרשע הגדול. הוא מבקש אמיתו, רוצה להביט אותו מהעולם הזה, מהעולם הבא. השם לא יעזבנו בידו, לא ירשיענו בשפטו. אם השקש בכל לא עוזר לו, לא יכול לו. אז מה צריך לעשות? ליצור כאילו השם? ליצור כאילו השם, הוא לא שם, אני לא יכול. אני קורא תחת הנטל, תעזור לי.